לחיים, לחיים. פנים יקרים, צסתם היום לצייס לכם לשולם, למזמן של יעקב הולך לדרכוי. כדיוק של הרב ויעקב הולך לדרכוי, מה זה דרכוי? דרכוי שכל אחד ואחד. איך הולכים? עם מה הולכים? מזוודות מלאות אחרי כדי תשרי, מסביע, חודש השביעי, כל החגים, כל חג וחג, זה עולם מלא. ועכשיו מהימים האלה צריך ללכת לכל השנה כולה עם כל הפקלח. הקושי, הקושי ללכת ממצב של התרוממות, מצב של מעלה-מעלה, לרדת לעולם חזרה, לדרכוי. עם מה הולכים? שתף אתכם עם סיפור, שמעתי השנה בשכרה הפרטית בג' תמוז, שהסיפור הזה, סיפור שחודשים האחרונים בוננתי בו הרבה, בנקודה שיכול לתת איזשהו אולי נקודה של מחשבה עם מה ללכת. סיפר לי קרוב משפחתי, אחיין שלי, שזכה להיות ביחיד אצל הרבי בטוב שלי למד זיין. הוא היה אז בן 6 או 7, ולפני היחיד סביב אמר לו שבדרך כלל הרבי שואל שאלות את ילדים בקשר לתצית. כמה תציות לובשים, כמה חוטים יש, כמה קשרים וכולו. הוא הכין אותו שידע את כל התשובות. אבל אז היחידות התארכה הרבה זמן, עד שהזמן להיכנס ליחידות התארך הרבה זמן. ואז הוא אמר לו, בוא נתיים ללמד פרשת השבוע. זה היה פרשת וישלח. במשך שעה שלמה למדו את הפרשה, פרטי הפרשה עם רש"י. ככה למדו את כל הפרשה. כשנכנסו ליחידות, אז הרי בכלל לא שאל הציצית. רבי שאל בהמשך שפה לדבר, ואז רבי דבר אותו ביידיש. רבי שאל אותו ישר, איזה פרשה השבוע? זה השכרה פרטית שמת בדיוק שעה קודם, הוא למד את הפרשה. אז אומר לרבי, הילד, פרשה וישלח. רבי שאל אותו ביידיש, בוסוס וישלח? מה זה וישלח? אז הילד ענה לרבי, גישיקט. ועוד גישיקט. מי שלח? שואל הרבה. הוא אומר, ינקב. צובמן גישיקט, למי הוא שלח? הוא אמר, לאיזו. ועושה עוד גישיקט? אמר, מלוכים. ואז שואל את הרבה, ועושה מלוכים, מה זה מלוכים? אז הילד עונה לרבה, רשי זוגט, מלוכים ממש. הרבה מחייך, והרבה אומר לו, דו זוגט רשי. ווס דוזוקסט. זה אומר רשי. אבל מה אתה אומר? הילד נעמד, סתכל על אבא שלו, ואז הרבי המשיך לדבר עם אביו. סיפור קטן של יחידס, אבל כאן מסר שאני לקחתי מהסיפור. דוזוקסט רשי, ווס דוזוקסט. במשך כל הזמן אנחנו חיים, פרש נמצאים אצל הרבה, לומדים עוד שיחה ועוד פברנגן, שומעים עוד פברנגן מהרבה, מתוועדים משפיעים, מה המשפיע הזה אמר, חוזרים על השיחות של הרבה. אבל יש ליעקב הלך לדרכוי, ווז דו זוקס. עם מה אתה נוסע? איפה אתה נמצא בסיפור הזה? איפה ההחלטה שלך? עם מה אתה הולך? וזה המסר שהרבה דורש מאיתנו, זה חב"ד. איפה אני בסיפור הזה? מה אומר הרבי בשיחה הזאת? מה אומר בשיחה הזאת? זה חשוב לדעת וצריך לדעת, אבל איפה אתה אומר? איפה אתה בסיפור הזה? זה לכאורה העניין של יעקב הלך לדרכוי, במילים פשוטות, שלפני שנוסעים, שמתוועדים התוועדות צייס לכם לשולם, לפני שנוסעים מהרבי וכל אחד חוזר למקומו הוא, מה אני לוקח במבט שלי? איפה אני כאן נמצא בסיפור הזה? איפה אני כאן מחובר לבית חיינו? איפה, עם מה אני חי? איפה החיים שלי בסיפור הזה? לחיים, לחיים.